שלום, מה שלומכם? ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני קס, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל לפני כשנה נפתח מסלול חדש בשם המסלול באשקלון, שמנהל אותו שם אסי ביטון. מסלול טורינג 1-10. ואני כבר שנה מחפש אופציה טובה להיכנס למסלול הזה, כי מכוניות טורינג יחסית יקרות, לפחות מה שנמצא היום בשוק, שזה בעיקר שום אחר שבובליל מביא ואקסריי שאסי ביטון מביא, וזה מה שמוצאים במסלול. למרות שבשנה החדשה נכנס לשם גם יניב בלכנס והבן שלו אור משה, והם מסיעים טים מג'יק. אופציה טובה, זולה, ואפילו העמיד אותם על הפודיום במרוץ ליגה האחרון. אז אני אראה לכם מה הם הביאו משם. יניב בעצמו מסיע את הקיט של טים מג'יק E4JS2. זה קיט לבנייה, צריך להשלים פה גלגלים, חופה, מערכת אלקטרוניקה, שלט, וכמובן כישרון נהיגה. יש לנו פה בפנים דף הוראות, מדבקות, ואת כל החלקים של הקיט. אני לא אעבור אתכם על השקיות, זה קיט. הקיט הוא קרבון מלא. אני אראה לכם רק את השלדה, שלדת קרבון, חלקי קרבון. זה קיט יפה מאוד, שמתפקד יפה מאוד, ואני חושב שהוא באמת שווה את זה. תכף נדבר איתכם על מחירים גם כן, אבל את זה מסיע יניב בלכנס. הוא בנה לעצמו את הקיט הזה, והוא ממש נהנה איתו ויכול להמליץ לכם. מי שרוצה יכול לחפש אותו בפייסבוק. לבן שלו הוא הביא, לאור משה, הוא הביא את הרכב הזה, מה שבעצם יושב לי פה בצד. זה רכב RTR, מוכן ישר למסלול, לא לגמרי, ואז אני אסביר לכם למה לא לגמרי, ממש בקטנה. אז גם כן, טורינג קאר 1-10, 4x4, הנעת רצועות. בתוך הקופסה אנחנו מקבלים פה בעצם דף הוראות עם מדבקות של טים מג'יק, חופה שקופה למחצה. החופה בעצם מגיעה עם סוג של דוגמה עליה, והיא שקופה, זאת אומרת שאפשר להוסיף מתחת הצבעים שלנו, כי בכל זאת זה רכב מסלול, ואתה רוצה, אז גם ב-RTR חשבו על הרייסר. אנחנו מקבלים פה שלט די בסיסי פשוט של טים מג'יק, ואת הרכב הנעל. יש לנו פה גם ערכה קטנה עם מפתח לגלגלים, קצת אומים, מחזיקים בשביל החופה, זה אני כבר לא צריך פה. זה אותה חצידה, זה פשוט יפה הדבר הזה, יכול גם לשבת בצד בינתיים. וזאת המכונית בעצם, מכונית RTR, מוכנה למסלול. בטים מג'יק, שזה חברה טיוואנית, הם חשבו בעצם על הנהג. יש פה מערכת שווה מאוד, בקר סנסורד 60 אמפר, מנוע סנסורד 6.5, סרוו מהיר במיוחד. פשוט לשים סוללה ולהיכנס למרוץ. אני אישית לא הולך להסיע את הרכב הזה, אני הולך להחזיר אותו לקופסה ולהחזיר אותו לנאטוסן, שהוא יוכל להעביר אותו ללקוח הבא שלו. את הרכב הזה אני הסעתי, זה הרכב האישי של נאטוסן, צילמתי אותו קצת, אני אראה לכם צילומים. כיף להסיע אותו, פשוט כיף להסיע את הרכב הזה. הטורינג קאר זה כל כך מדליק, הקטגוריה הזאת, שאני ואיתמר פשוט חייבים להשיג לעצמנו רכב. ונכון לעכשיו השגנו לעצמנו סוג של רכב,
אני אדבר על זה בהמשך בסרטונים הבאים, ולכן אני הולך להחזיר את המכונית הזאת לקופסה ולא להסיע אותה. אני בכל זאת מאוד מקווה להגיע לאשקלון בקרוב, לכל מי שרוצה לדעת. אני מאוד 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 מקווה להגיע לאשקלון בקרוב, זה בתוכנית שלי, ויש לי אפילו מכונית בדרך לזה, אבל נדבר על זה בהמשך. כניסה לאשקלון, Team Magic, E4, זאת היא ה-E4 JR, RTR, זאת היא ה-E4 JS2, קיט, בעצם 1,600 שקל לרכב RTR, או 1,500 שקל לקיט. לעומת הטורינג קארז האחרות בשוק, שאומנם יותר חדישות אולי, יותר מדויקות אולי, באמת יותר מקצועיות אולי, אבל אם אתה רק נכנס לתחום ואתה עוד לא יודע אם אתה נהג הכי מקצועי, ואם אתה הולך להישאר שם, ואם אתה הולך ליהנות מזה בכלל, כניסה ב-1,600 שקל כדי לנסות לראות אם אתה אוהב את התחום הזה, אני חושב שזה באמת משתלם. סליחה. אז Team Magic מהיבואן נאטוסן, שבאמת תודה רבה לו שנותן לי לבחון את המכוניות האלה ולנסוע איתם, ואפילו את המכוניות האישיות שלו ממש ליהנות מהן. אני קס מקווה מאוד שאני עוזר לכם בביקורות שלי. אנא, שתפו, סמנו בלייק. שלום.